והיום איתנו באולפן מתי אבוחצירא, יועצת לבריאות טבעית. ולצורך העניין אני אספר, מתי, שלום. שלום וברכה. שאת מטפלת באמצעות נשימה. נכון. מה זה? ספרי לנו קצת על העיסוק הזה שלך. כן, מתוך הבריאות טבעית ומתוך מגוון של נושאים שאני מטפלת בהם, מצאתי שהטיפול בנשימות הוא הטיפול החזק ביותר. מבחינתי זו ממש שיטה מהפכנית. את אומרת על הפכנית כי זה עושה את התוצאות. שזה עושה תוצאות מיידיות, ממש כמעט כמו לחיצה על כפתור. בואי ספרי לי, איך זה עובד? מה זה? מה זה אומר? זה אומר, אני לקחתי מספר טכניקות ועשיתי כמו קומבינציה כזאת. יפה. זאת אומרת, למדת תוך כדי תנועה שזה עובד וככה זה עובד. ממש, ממש תוך כדי תנועה, והוספתי כאן והוספתי שם. כל מיני כלים שבעצם דברים שלמדתי בעבר. כלים שגם למדתי בעבר מעבר לבריאות טבעית. ופתאום אני... כשהתחלתי לטפל, ראיתי תוצאות שממש מגיעות במיידית, כן. תוצאות מדהימות. זאת אומרת, איך זה קורה? אני הבנתי ממך שאת עובדת בעצם הרבה מול הזום? אני עובדת מול הזום. זה בזכות הקורונה אגב? זה תמיד היה ככה. כן, כן, מאז הקורונה זה דווקא... וזה תפס. כן, תפס טוב מאוד, כי נשים שמגיעות מחוץ לעיר, הרבה יותר קשה להם להגיע, הן פחות נגישות, אז באמת הפתרון של הזום הוא פתרון מעולה, וזה עובד גם מעולה. חשבתי שאת יודעת, תהיה קצת... כן, אבל את עובדת רק עם נשים. רק עם נשים. למשל, יש תחום שאת אומרת, וואי, תקשיבי, בזה זה הלך, או לא, את איזשהו מקרה מסוים שזה פשוט היה, זה עבד כמו קסם. תראי, בעיקר אני עובדת רק עם נשים, אז אנחנו, אני באמת... זה עובד על כל מיני דברים יותר פיזיולוגיים? כן, גם פיזיולוגיים וגם נשים. את רואה שבעצם ברגע שהטריגר עולה בעצם, אז גם מבחינה פיזית אנחנו רואים את השיפור ממש ככה. זה כאילו יכול להיות טיפול אחד, זה יכול להיות... טיפול, כמה זמן זה סשן? בערך משעה ומעלה. אוקיי. אני לא ממש מגבילה את זה כל כך בזמן, כי חשוב אוקיי. שהאישה תעבור את התהליך, המטופלת תעביר את התהליך. היא עושה איזשהו תשאול. בוודאי. אני מעבירה אותה תשאול לפני כן, תשאול קצרצר, אבל לרוב לא צריך לדבר, זה מה שיפה בזה, זה כמו קסם. ברגע שאת מתחילה את טכניקת הנשימות, הדברים פשוט מתחילים לצוף. יש מצב שאנחנו עושים איזושהי סימולציה פה של טכניקה, שנראה איך זה עובד? כמו כן. שאני עושה פה את התשאול, אבל נגיד, אני... מה, איך עושים את זה? איך זה עובד? אני אומר לך מה, אני לא אתן לך את הכל, כי כן, יש ברור. לזה גם כל מיני שמות. קצת שנתאם את החוויה. אבל למשל, כשאני מגיעה לאיזשהו סשן, כי יש בזה כמה שלבים, אז כשלוקחים נשימה למשל עמוקה כזאת, ממש ממש עד הסוף, ולהוציא עד הסוף, דרך הבטן, עד הסוף, ממש להרגיש שאת סוחטת את הבטן התחתונה, ושוב, ללא הפסקה. משהו קורה וואי, שם. זה משהו שאני צריכה לעבור משהו... דחוף. כן, משהו קורה שם. כי אני בן אדם שלא יודע, העניין הוא, זה כל... מצחיק, הטבע שלנו זה לנשום. נכון. פתאום אומרים לך, זה משהו שאתה צריך ללמוד לעשות כמו נכון, שצריך. נכון. נשימה דרך הבטן בעצם, היא מחקה את הנשימה של תינוק. שהוא בעצם לא חושב על כלום, הוא לא מרגיש כלום, הוא פשוט נושם דרך הבטן, בצורה הכי טבעית שיכולה להיות, וזו הנשימה שאנחנו צריכים לחזור אליה. בצורה ומה מודע. קורה לנו? אנחנו כל כך מוטרדים שהנשימה... הנשימה שלנו היא מאוד מאוד רדודה, ומאוד מאוד קצרה, ואנחנו לא נושמים. עכשיו, נוסיף גם את זיהומי האוויר, אנשים שמעשנים, מה שקורה גם בנשימה זה שיש המון המון הרוויית חמצן אחר כך לתאים, שזה בכלל יוצר איזשהו רוגע ושלווה. זאת אומרת שבסיום סשן כזה... נשים מתקשרות אליי, אומרות לי, ישנתי כמו תינוק. הן מתקשרות ואומרות, את לא מאמינה, כאילו איזה דברים, דברים כאילו, זה ממש, זה ככה, אני לא סתם קורא לזה טכניקה מהפכנית, כי זה ממש מהפכני, זה לא משהו שלא היה קיים. את יודעת, אני חושבת על זה שבימינו נשים חוות המון לחצים ומתחים וחרדות. במיוחד במצב הביטחוני שמשתולל מסביב, וככה פתאום להרגיש משוחררת, ולהרגיש שמישהו פה, וזה לא כל כך מסובך. נכון. זה היופי שבא... מה שיפה בזה, שזה מאוד מאוד פשוט, וזה ממש, זה מחבר אותך לתת המודע בעצם, זה מחבר אותך לרבדים הכי עמוקים, שבעצם לא הגעת לשם אפילו, לא הגעת. כדי להגיע לשם, אז צריך להכניס אותך להרפיה עמוקה, וצריך תשאול, וצריך כל מיני, ופה זה פשוט יוצא באופן טבעי, זה ממש, אתה מתמסר לתהליך וזה יוצא באופן טבעי. אני רוצה להגיד לסיום, שככה מהחוויה שלי מולך עכשיו בכמה דקות האלה, את באמת האדם הנכון לייצר כזו תחושה,
משחררת ונעימה ומרגיעה, ואין ספק שאת בשליחות שלך. אז תודה רבה, מתי, והרבה הצלחה. אמן, אמן. תודה רבה לך, מירי.